שלום לכם. אז תמונות מבית הספר העממי מאת אמנון שמוש. מי זה אמנון שמוש? אמנון שמוש הוא סופר, משורר ומחנך ישראלי. נולד בשנת 1929 בסוריה. אביו נפטר רק כשהיה בן 9. לאחר פטירתו עלה לארץ עם אמו ואחיו, והם התגוררו איפה? בתל אביב. תל אביבו! הווי בית הספר יצר אצלו התנגשות בין תרבות המזרח ממנה הגיעה לתרבות המערב. בחלק ניכר מסיפוריו הוא מבטא את מצוקת קליטתם של יהודי המזרח ואת זיכרונות ילדותו סביב ההתנגשות בין התרבויות. אוקיי, וכשאומרים תמונות מבית הספר העממי, על איזה בית ספר עממי, איזה תמונות? בית הספר העממי הוא כינוי לבתי הספר שהיו במדינת ישראל בשנותיה הראשונות. הם כללו ילדים בשכבות כיתות א' עד ח'. לגבי תמונות אנחנו נדבר על כך במהלך הקריאה, אבל תמונות יכולות לדמות לנו מעין זיכרונות מהילדות שלו. אוקיי, ואנחנו, את חושבת שאנחנו כבר יכולים להתחיל? יאללה, בוא נתחיל. אסרתי על אמא לדבר איתי ערבית ברחוב. כשהייתה מתקשה במציאת המילה העברית, הייתה פונה לצרפתית לעזרה. וגם אז הייתי מסמיק ובוחן בדאגה אם יש סביבנו מי ששומע אותנו בקלקלתה. הדיבור הערבי הסגיר את מוצאי. אמת ניתנה להיאמר, גם חברי שליין השביע את אביו שלא יפנה אליו ביידיש בפני החברים. אך זו רק מחציתה של אמת, ומחציתה השנייה שיידיש התהלכה כגבירה בחוצות תל אביב, ושפת בני הגר צרמה באוזניהם של בני אדם מן היישוב. אז רגע, חוץ מזה שאני מקריא את זה, מי מספר את הסיפור? המספר הוא ילד שמספר על היחסים עם אמו. הוא מספר כי אסר על אמו לפנות אליו בערבית מפני שהתבייש בשפה הזו. נראה כי השפות הידועות להם היו עברית וצרפתית. הילד מספר כי היה לו חבר קרוב בשם שליין, שהיה פונה אל אביו ומבקש ממנו שלא יפנה אליו ביידיש. והמשפט הזה, יידיש התהלכה כגבירה בחוצות תל אביב, ושפת בני הגר צרמה באוזניהם של בני אדם מן היישוב. מה מנסה לומר המספר על השפה הערבית? למה שהוא יתבייש בה? בוא נחזור רגע לציטוט. יידיש התהלכה כגבירה בחוצות תל אביב. מי גבירה? אישה נכבדת? אישה נכבדת, נכון. לעומת זאת, בני הגר, שהיא השפה הערבית, צרמה באוזניהם של בני האדם. זאת אומרת שהוא הרגיש שיידיש היא השפה המכובדת והמוערכת, ואילו הערבית היא שפה מביישת. וואלה, מתי קורה שאנשים מתביישים בהורים שלהם? מה יש בהורים שגורם לילדים שלהם בושה? ההורים שלנו הם חלק מהתרבות שלנו, ובעצם הוא הרגיש שהשפה בה אמא שלו מדברת היא לא השפה המוערכת והמכובדת פה בארץ. הם הגיעו ממקום אחר, לשפה ותרבות אחרת. הוא לא רצה להיות קשור לתרבות ממנה הוא הגיע.